אנחנו עכשיו מסבירים, הנשמה עולה לגן עדן, לזמן כזה ארוך, נשמות האבות נמצאות בגן עדן כבר אלפי שנים, ובכל זאת, הן יורדות לגוף גשמי, לאילום אבו. אז הוא שואל, אז למה, מה יוקר התענוג הזה כשכל כך? סביר הרבה, ואנחנו נמצאים בדף נון וב, באמצע הפסקה, שורה מתחלת כל כך. העניין, דין גן עדן הוא תענוג הנשמות בלימוד הלכות ברוכניות. ואותן ההלכות שלמטה, שניים אוחזים בתלית והמחליף פרה בחמור, לומדים שם ברוכניות ומשיגים מהות הדבר, וזהו שנהנים מזיו השכינה, כמו שכתוב במקום אחר. זאת אומרת, בגן עדן אנחנו לומדים פה, שניים אוחזים בתלית. השניים אוחזים בתלית הזה, זה בעצם המצב התחתון של הדבר. זאת אומרת, נגיד, אנחנו עכשיו לומדים את הפרשות האלה של יעקב ועשיו, אז יש את יעקב ועשיו, הילד שנולד עם שיניים עם שיניים בשריות ופרווה על כל הגוף, ויש את הדברים איך שזה באילום התאיו. הדברים איך הדברים האלה, בו שמעולם התאו, כפי שלא אומר, שהעולם אומר שהתורה מדברת בגשמיות, מדברת בתחתונים ומרמזת בעליונים, ואני אומר שהתורה מדברת בעליונים ומרמזת בתחתונים. זאת אומרת שהאמיתות עניין התורה זה למעלה, ולא זו בלבד, אלא גם כן שרואים את הדברים למעלה. זאת אומרת ככה, נגיד, כאילו יצויר, כשנשמות עולות למעלה, אז הכל מתברר להם, הכל מתבהר להם. נגיד בצורה כזאת, נגיד, לומדים איזה מושג מסוים, לומדים על חסד, לומדים על גבורה, למטה זה גם או שזה יורד בצורת הלכה, או שזה יורד בצורת ההסבר בחסידות שאנחנו מסבירים. אבל שם רואים את הדברים, כן? הדברים בהירים. זאת אומרת שבוא נגיד שנשמה שעולה מפה, כן? שנשמה שעולה מפה ולמדה והשכילה וכל מיני דברים, ברגע, עם הראשונים, כשהיא עולה למעלה, היא עוד מתווכחת עם המלאכים, אם זה נכון, אם חסד נמצא במקום הנכון או לא. מכיוון שהיא למדה את זה איך שזה פה, והיא לא השיגה פה את המהות, וכשאתה לא משיג את המהות, אז אתה יכול. נגיד, אם אני מקבל הגדרות מדויקות לטעם של מנגו, אני אוכל בקלות לזהות מישמיש בתור מנגו, מכיוון שאין לי את השגת המהות של הדבר. כן, אז כשעולים למעלה, התענוג זה הלימוד ומההפנמה של ההלכות. וכפי שאומר פה, מסביב את מהות הדבר, וזהו שנהנים מזיו השכינה, כמו שכתוב במקום אחר. והרי זה תענוג נפלא עד אין קץ. והגילוי דגן עדן הוא על ידי לימוד התורה למטה. מה שאתה למדת למטה, אתה לומד למעלה, אתה יכול להיות צדיק גדול, אתה מגיע לגן עדן, ורק מתורה, אז אתה, אז אין לך על מה לחזור, אין לך את מה להבין בצורה זהו. אז יש את הסיפור המפורסם עם ההוא שהקדוש ברוך הוא נתן, אמר לו שישב בגן עדן, מה הוא בחר על עצמו? הוא בחר על עצמו. שהיה בעל הגולב, הוא הציל אנשים, אז שהקדוש ברוך הוא יעשה לו שביל ישר, בלי עליות, בלי ירידות, עם ארבע סוסים אבירים, ועגלה עם קפיצים, והוא יוכל לנסוע ולנסוע. אז מסתום איזה הפירוש הפנימי של הדבר הזה, גם שם, גם זה לא הפירוש, שאפשר אם כך, אולי אפשר לתפוס, לעשות את זה קיצור במקום כביש 6, לקחת את זה, את ה...
את הכביש הזה. אבל הכביש הזה הוא ברוחניות העניין, אבל כל דבר זה מה שאתה, יש לך את המונחות פה, יש לך שם את הדברים הטובים, כן, זה תירה. זאת אומרת, וראי זה תענוג, נפלא עד אין קץ. והגילוי דגלנו על לימוד התורה שלמטה, למטה, שעל ידי, שלמטה עוסקים בתורה, על ידי זה זוכים ללמוד, ללימוד והשגת התורה בגן עדן, כמאמר, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. שלימודו שלמד בעולם הזה, על ידי זה הוא הגילוי דגן עדן. וואו, אני חושב לחשוב שבן אדם, הוא היה חסיד, הוא היה זה, הוא היה זה, אז מה בגן עדן ייתנו לו? באמת, מה הוא יישב בגן עדן? הוא צריך מהר, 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 ללמוד, ללמוד, לגמור שעס, לגמור זה לפחות פעם אחת, בשביל למדת את זה, ייתנו לך בתוך זה את כל האסכולס. כל החבר'ה שם יש להם ספרים, ואני יושב ומחכה עד שיביאו את הסעודה פה. אומר, אם כן, אמנם הגילוי דלעתיד, הוא על ידי הבירורים שלמטה, זה נעשה על ידי דברים אחרים לגמרי. על ידי אבידס הבירורים, עבודת הבירורים שאנחנו פועלים פה, וזה נפעל למעלה, העניין של, נפעל אחרי זה, העניין של, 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 של עולם הבא. מה? ביינו. לא מעסק התורה לבד. שימו לב. לא מעסק התורה לבד. גם עסק התורה עושה את זה. כן? זה לא שמי שרוצה לזכות לימות המשיח וחיי העולם הבא, אז צריך להפסיק ללמוד אלא לשבת ולאכול ולברר ברירורים, אלא לא מעשר התורה לבד, שמברר בכוח התורה, כי אם מהבירורים שמברר בכוח התורה. זאת אומרת, בעצם בכוח התורה, על ידי כוח התורה, אני עושה את הבירורים, האכילות שאני אוכל, והחורש וזורע וקוצר והחברת הייטק שיש לי, הכל מתברר בכוח התורה, הוא עולה, הוא מתרומם בכוח התורה שלי. וכן במצוות, ממעשה המצוות, בדברים גשמיים שמתבררים על ידי זה, על ידי שאני לומד, שאני עושה מצווס מייסייס, על ידי זה אני מברר את כל מברר את הגשמיות של הדברים. לכן נקרא היום שכולו שבת, שהגילוי זה שבת, הוא על ידי הקדמה של שמי החול, מי שתרח בערב שבת, יוכל בשבת. היינו על ידי עבודת הבירורים, זה שיש שמי החול. זאת אומרת, השבת נקרא, השבת נקרא יום שכולו שבת. ובעצם השבת היא סוג של, כן, כפי שאומרים בפיוטי השבת, מעין נילום הבו. כן, מעין עולם הבא, אז עוד פעם אפשר ללמוד את זה בשני אופנים, אפשר ללמוד את זה באופן של מעין עולם הבא, היינו, על דרך גנינו, אבל בפנימיות יותר מעין עולם הבא, זה מעין עולם הבא דלעתיד לבוא. מילה, מה העניין? יש לנו את העניין ששת ימי המעשה, ורק ביום השביעי שבת והיא נפש. זאת אומרת שהשבת יש בה משהו של עולם הבא שנפעל על ידי ימות המעשה, שזה הבירורים של, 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 של כל ימות השבוע. וכמו שכתוב ששת ימים תעבוד, או ביום השביעי תשבות. וכמו הגילוי דלעתיד, יום שכולו שבת, הוא לאחר גמר הבירורים דשית אלפי שנים. יש אחרי זה, כלומר, יש יום שכולי שבת, זה גילוי שכולו שבת, וזה גילוי נצחי. עכשיו הרב מתחיל להסביר פה את העניין הזה, התחיל לנו באות וו, להסביר לנו, רגע, בואו נחזור בקיצור, באות ה', אין, זאת הייתה אות ארוכה מאוד. אני הולך קדימה. לא כזאת ארוכה. אנחנו רוצים להסביר מה העניין, הוא מתחיל פה, אני הוא, כן, למה, על העתיד, מה זה אני הוא. ואז הוא מתחיל להסביר את העניין של גן עדן, של גן עדן ועולם הבא.
ופה הוא הסביר לנו את החילוקים ביניהם, וכעת הוא נכנס להסביר את העניין של עולם הבא, את העניין של עבודת הבירורים. הנה, מתענוג העליון נפל בשבירת הכלים, ונעשה תענוגים גשמיים. ורבן גמליאל ורב עקיבא, כשראו כרך גדול של רומי, רבן גמליאל בכה, רב עקיבא שחק. רבן גמליאל בכה מירידת תענוג העליון שירד למטה כל כך. רב עקיבא שחק, אם לא עוברי רצונו כך, לא עושה רצונו לאחת כמה וכמה. והוא פסול את תענוג העליון. הוא שמר, כל קרבה את שם קודשו. רגע, תכף, בואו נסביר קודם. אומר ככה, בעצם ככה, יש את תענוג העליון. יש את תענוג העליון. תענוג העליון, אני לא יודע למה בדיוק הכוונה. כי בתענוג העליון, מתייחסים לזה בכמה אופנים. יש את התענוג העליון, שהוא מדבר על דרגה של עתיק. הוא מדבר על הדרגה של עתיק. והמדרגת התענוג והמדרגה של עתיק היא בעצם שעשועי המלך בעצמותו. שעשועי המלך בעצמותו. זה נקרא המדרגה של תענוג העליון. זאת אומרת שזה לא שייך בכלל עם עניין של מטה. עתיק ביסודו, הרי הוא נעתק מהעולמות. זאת אומרת שאין בזה שום שייכות, כמו שכתוב, המעתיק הרים, ויתק משם הערה. זאת אומרת, שעתיק הוא בבחינת הבדלה לגמרי, בלי שום נתינת מקום למציאות עולמות. זה עליון לגמרי, מציאות העליון, זה מציאות של אור אין סוף, ללא התייחסות לתחתונים. עריך הדפין, הוא בעצם, הוא דרגה של שורש הנאצלים, ויש פה את הפוטנציאל כבר למציאות העולם. אבל יש בו מדרגה פנימית בתוך עתיק שהיא תענוג. יש דרגת תענוג בתוך עתיק. כלומר, לא נסביר את זה הרגע, את הריחות העניין, אבל יש, בתוך הדרגה של עתיק יש מדרגה, בתוך המדרגה של עריך יש מדרגה תענוג. וזה מה שאנחנו אומרים, הרבה פעמים רוצים להגיד שהתענוג הוא פנימיות הרצון, אז אנחנו אומרים, נגיד, אני, שוקולד טעים לי, אני רוצה שוקולד. זאת אומרת, יש לי תענוג בעניין, ולכן, מצד שיש לי תענוג בעניין, לכן אני רוצה אותו. הדרגה הזאת, איפה, היא לא בעתיק. בעתיק אין את המדרגה הזאת. אין מדרגה כזאת. מכיוון שאין עולמות, אין רצון למשהו, אין תענוג מדבר חיצוני, אין תענוג מורכב מדברים אחרים. יש, אבל יש את הדרגה של תענוג העליון, כפי שהיא בעריך, ששם יש את ההתענגות כבר ממציאות של דברים אחרים. התענגות מעולמות, התענגות מזה, התענגות מזה. הדרגה הזאת של התענוג, לכאורה, היא שייכת בעניין של נפילה. זה מה שאומר פה. הנה, מתענוג העליון נפל בשבירת הכלים, נעשה תענוגים גשמיים. והתענוג הוא בעצם, כפי שהוא הבסיס של כל דבר. כמו שהתענוג הוא פנימיות של רצון, כך גם כן במציאות אחרות. יש בעצם, תיקח, יש תענוג, ועליו הכל נבנה. יש את הלשון של כל דבר, אם תסחוט אותו, אם תמצא אותו, אז יש בו שמן. מה הפירוש? יש בו שמן, כן, יש עלו. אומרים כזה, בדרך הלצה אומרים, שממה עושים שמן זרעי ענבים, וזרעי ענבים, ממה עושים שמן נבט חיטה, מנבט חיטה, מנבט חיטה, ממה עושים שמן תינוקות, מתינוקות. כן, אבל, אז מה הפירוש? שכל דבר אם תסחוט אותו יוצא שמן, זה לא הפירוש כמו כל, אלא מה? השמן זה הכוונה תענוג, וכל דבר ודבר יש בו תענוג. כל עניין ועניין יש בו תענוג. יש עניינים שיש בו, אפילו בסבל, גם כן יש בו תענוג. דבר ראשון, מכיוון שאתה רואה שיש אנשים שיכולים ליהנות מזה. כן, אתה רואה, אנשים נהנים גם כן מזה.
אנשים נהנים להיות אומללים, יש בזה תענוג נפלא, כן? וכשעושים לי מסאז' אז אני רוצה שיחאיבו לי דווקא, כן? וכשאוכלים חריף, זה בעירה, כן? זה קביעה בבטן. ואנשים אוהבים את זה. ובכלל, היחס של יותר ופחות, פשוט מאוד תיקח, יש סקאלה, ויש אפס, ואתה יכול להזיז את זה לפה, ולהזיז את זה לפה. במידה מסוימת זה נקרא, אתה יכול להזיז את זה לפה, ואז הפך להיות תענוג, אתה יכול להזיז את זה לפה, ואז זה הפך לסבל. זה הכל. מלבד זאת שתמיד ירמה, ואיך אפשר ליהנות מצרות? מצרות של הזולת, כן? כמו שכתוב, אין שמחה כשמחה לעד. קוטי צריך לסיים, נכון? זה אמנם קצר הפעם. מה אתה אומר? אה? בסדר. אוקיי. אז אם כן, אז עוד פעם, הנה, מתענוג העליון נפל בשבילת הכלי ונשא תענוגים גשמיים. כל התענוגים הגשמיים הם בעצם באופן של נפילה, ולא רק באופן של נפילה, או כפי שהוא יגיד פה, כל קרבה את שם קודשו, שיש כתוב אפילו שזה משמר היועיפנים. יש מלאכים שנקראים קרביים, שמה שיורד למטה זה כמו הפסולת. כמו שאדם אוכל, ומה שהגוף לא יכול לעכל, או משהו יותר מדי נמוך ולא לא, לא, לא רווחי בשביל לעכל אותו, אז יוצא בתור פסולת. כן, זה התענוג, התענוגות הגשמיים. אבל הכל מתחיל באופן של נפילה. והסברנו כבר פעם, כמדומני, מה המושג? יש ירידה ויש נפילה. מה ההבדל בין ירידה לנפילה? בירידה יש הדרגתיות. זאת אומרת שבכל מדרגה שאתה נמצא בה, בעצם אתה מגיע מאיפשהו, אתה מרגיש שאתה מגיע מאיפשהו. וגם כן, כשאתה, נגיד, יש לך, נמצא במדרגה התחתונה, מכיוון שאתה מגיע מאיפשהו, מגיע משהו מלא בגיל, זה באופן של ירידה, אזי אתה בעצם, יש לך מושג וערך לאיפה שהגעת. המקור ניכר בסיומת, במורגשות. ואילו בנפילה, בנפילה יש שני מצגים, יש איגרא רמא, יש בירא עמיקתא. איגרא רמא, בירא עמיקתא, זה שני מצבים, מה פירוש שני מצבים? אבל הוא עבר, כן, זה היה מעבר, זה היה בדרך מעבר בעלמא, הוא נמצא פה ופה. זאת אומרת שנוצר מצב שיש את התחתון, הוא התחיל פה, וזה הוא, אבל זה הוא במצב של נפילה, שאין לו הרגש, לא ניכר בו בצורתו, ולא ניכר בהרגשתו מאיפה הוא הגיע, יש נתק. ולכן זה הפירוש שהתענוגות האלה זה הם עצמם, אבל הם נפלו בשבירת הכלים. וזה מה שהוא מביא פה, מה שרב עקיבא ורבון גמליאל, היה להם את הדיון הזה, שכשהם הגיעו לכרך של רום, הם שמעו אולה אולה שם, איזה שמחה וססון, וכל מיני בילויים וצחוקים. ורבון גמליאל בכה, ורב עקיבא שחק. למה רבון גמליאל שחק? ומה הוא ראה? הוא ראה, תסתכל, כל התענוגים האלה, זה מגיע מאיפשהו. אתה רואה, יש פה איזה, יש, ברומי היה את הסשמה הזאת, לחם ושעשועים, ההמון רצה, לחם ושעשועים, היה הצבא הולך כובש, מביא כסף, בונים קולוסאום, ונותנים שם לבני אדם להילחם עם חיות, או לבני אדם להילחם עם בני אדם, או כל מיני, הקימו שם באיזשהו מקום בריכה ענקית, אגם, הקימו אגם מלאכותי באיפשהו שם באזורים,
שהיה לו עומק, ושמו עליו ספינות עם עבדים, בשביל שילחמו אחד בשני ויחריעו אחד את השני. אנחנו חושבים שאנחנו בעלי טייבס, יש לנו עוד להתקדם לאיפשהו. אם כן, המושג הזה, לחם ושעשועים, זה היה עיר של שעשועים, עיר של שעשועים רומי, קרקסאות, תטראות, כל יתר קרקסאות ותטראות בכל העולם, זה הכל משל הלוב. ושם היה חג, אז זה 50 יום יכול להיות, שבוע, זה לא איזה שיש ושמחת בחגיך והיית אך שמח ומסתובבים עם לולב, כן? אלא יש מרוצי סוסים וכל הדברים האלה. אז אתה רואה, תראה מה קורה פה, מה כל זה, זה נפילה מתיינוג העליין, זה נפילה מתיינוג עליון, זה המלך מונח בהשפעה. ורב עקיבא שחק, הוא אמר, אם לא עוברי רצונו כך, לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה. כן, אז מה, אז אם זה מה שמגיע לעוברי רצונו? כן, עוד יש דיון גם על זה עוברי רצונו, מבחינת עוברי רצונו, איך שזה למעלה, ועושה רצונו, שהוא עושה את הרצון, שהוא מייצר לו את הרצון הזה, אני לא יודע אם ידובר. אומר, והוא הפסולת, והוא פסולת התענוג העליון, מה שנפל, זה הפסולת של תענוג העליון, כמו שאומרים, כל קרבה את שם קודשו, שיש מלאכים שנקראים קרביים שמבררים את השפע, או כמו הקרביים שמבררים את המאכל, שם מובחר נעשה חיות למוח ולב, הפסולת נדחה לחוץ. כמו כן, המלאכים הנקראים קרביים, הרי הם מבררים את השפע, שהפסולת נדחה לחוץ, ונעשה תענוגים גשמיים, וכן הלאה עוד שרגע. נעשה תענוגים גשמיים. זהו, אז אני עכשיו נאחל לכם שבס לכולם ולכולנו, ואני לכבוד קוטי, אז לא עשיתי את ההתנצלות בהתחלת השיעור, אבל פטור בלא כלום אי אפשר, אז באמת אנחנו מצטערים שלא... בשם כל ההנהלה לסעיפיה. אנחנו עכשיו מסבירים, הנשמה עולה לגן עדן, לזמן כזה ארוך, נשמות האבות נמצאות בגן עדן כבר אלפי שנים, ובכל זאת הן יורדות ל...